תראי קיר, תחווי משהו חדש, נכון? את רוצה להגיע למצב שכשתראי אש שורפת את המים, מחממת את המים, שתחווי את זה אחרת, שלא תחווי את זה אש שורפת, תחווי משהו נוסף, נכון? אז רגע, כשמדליקה את הגז אני רואה אש, והאש אני רואה שהיא מחממת את זה. אני נותן לך דוגמה, עכשיו נגיד, ניקח אש ונשים נייר. את בטוחה ב-100% שזה הולך להישרף, נכון? אז זה דיכאון. כי את מבחינתך חיה בעולם קבוע, שהכל בו קבוע, שהאש תמיד שורפת, אז זה לא מעניין. אני לדוגמה, אולי פתאום עכשיו להתהפך. כי זה באמת יכול להתהפך, מה אתה יודע? עכשיו, איך אני הגעתי לחוויה כזאת, שכשאני רואה אש ורואה נייר, אני לא בטוח אם זה יישרף. בדרך כלל בעולם שאני חי בו זה נשרף. לא סגור על זה שישרף, אולי פתאום זה ישתנה. אז אני כל פעם חווה, תראה חדש, הנה גם עכשיו נשרף, גם עכשיו נשרף, הנה, עכשיו נוצר חדש. למה אני חווה את זה ככה? כי אני שאלתי את עצמי, למה אני שורף את הנייר? אז גיליתי, עכשיו, מה ישאלו? מה זאת אומרת? חמצן, חנקן, פחמן, כל הדברים האלה. אבל אם אתה מתבונן קצת פנימה, רגע, אבל מה גורם לזה להיות ככה? למה זה ככה? אם אתה מתבונן בזה פנימה, אז אתה מגלה שיש משהו שבכל רגע עושה שזה יקרה. אז אם אתה זקן, שאתה חושב שזה המשך של הקודם, אז זה אותך גיל שהיא שורפת, אז זה לא מחדש לך שום דבר, הנה היא שורפת, מה זה אומר? זה לא אומר כלום, זה כל פעם אותו דבר. אז אני כל יום באותו בית, כל יום באותו מקום, זה לא אומר כלום. אבל אם אתה שואל, רגע, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את נגיד חוזרת הביתה, אוקיי? ואת רואה מולך בניין, את נכנסת לבניין. כן. עכשיו, את חובה, בניין, הייתי פה כבר 1,000 פעם, 100,000 פעם, נכון? עכשיו, שאני אתן לך שאלה, הבניין הזה עכשיו יש פה בניין. למה יש פה עכשיו בניין? עכשיו, תקשיבי, אני אומר לך מה לעשות. זה, ואם תעשי את התגיל הזה, שלא תגידי שלא אמרו לך. כאילו, הנה, את אומרת, אני מרגישה שאני מבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס, נכון? האוקיינוס זה החוויה האלוהית, האינסופית. עכשיו, אני אומר לך מה לעשות. את נכנסת לבניין, רב בניין. שאלי את עצמך, למה יש פה עכשיו בניין? אני מבטיח לך, שאם תביני למה יש פה עכשיו בניין, את תגלי שאת אלוהים, את תגלי שאת בניין. אבל איך אני אבין למה יש פה בניין? על ידי שלא תשאלי שאלות לא נכונות. תקשיב שנייה, קודם כל תביני מה אני אומר. אני אומר לך, שאם את תשאלי אצלך, למה עכשיו יש פה בניין, למה? ותכף אני אשאל אותך, תכף נעשה את זה, אוקיי? אבל אם תשאלי אצלך, למה יש פה עכשיו בניין? למה יש הזאת עכשיו שורפת? למה היא שורפת? למה עכשיו כואב לי הרגל? למה עכשיו האוזן שלי אדומה? לא יודע מה, כאילו שאלות. את תחווי את זה אחרת, את תגלי משהו, את פתאום תראי עוד עולם מאחורה, זה כמו נגיד התיאטרון בובות, ואת אומרת, אבל למה הבובה הזאת זזה ככה? למה היא זזה ככה? עד שאת רואה את הבימאי. רגע, ואז את אומרת, אבל למה הבימאי עושה ככה? ולמה הבימאי עושה ככה? עד שאת גם מבינה אותו. ואז כל מה שקורה, את פתאום מבינה את הבימאי, אז את חיה בעולם נוסף. את חיה בעולם, אבל את חווה עוד עולם מאחורה. אז בהתחלה אני שאלתי ככה, ואז באמת ראיתי שזה לא אני, יש מישהו. עוד פעם התחלנו את זה, את תמיד חוזרת לי על מה ששמעת בזה. שאני שואלת לך למה יש בניין, מה קשור למה אני עושה או לא עושה? מה זה קשור בכלל? שמישהו גרם לכך שאני אביא את הבניין, שאני אראה. לא, אני שואל שאלה אחרת, יש פה קיר. אני רואה קיר. בואי נדמיין את הבניין שאת נכנסת אליו, אוקיי? את עכשיו נכנסת, את עומדת בפתח של הבניין. אוקיי. מה זה בניין? בניין זה אבנים, עוד שעומדים. למה יש שם בניין עכשיו? מבחינתך, מה שאת אומרת, יש פה בניין. היה. תתרכזי. תעני לי למה שאני שואל. את לא, אחר כך, כשאת תשמיע, תראי שלא ענית למה שאני שואל. יש פה בניין. את עכשיו עומדת בפתח של בניין. למה יש פה עכשיו בניין? לא למה את חושבת שיש בניין. אני לא שואל למה את חושבת שיש בניין. אני אומר, יש בניין. למה הוא נמצא פה? כי מישהו הביא אותו בטח. כי הוא היה פה מאתמול, משלשום, כי לפני 37 שנה, מישהו לקח בלוקים משם, ושם פה, ושם בניין, נכון? כן. זה נקרא חוויה של אדם זקן. שהוא אומר, זה המשך של, זה כבר 37 שנה נמצא פה. אני כבר חנוק, לא רוצה, אחד חדש. עכשיו אני אומר לך, זה נקרא חוויית זמן. זה נקרא חוויית הזמן. זה המשך של הקודם. הבניין עכשיו נמצא פה, כי הוא היה פה אתמול, כי הוא היה פה שלשום, כי הוא היה פה לפני שלשום. ולפני 58 שנה מישהו גם הביא אותו, עשה בלוק וזה מסידר. זה נקרא חוויית זמן, חוויית מוות, שאתה כאילו רצוף. אין לך את היצירה.
את לא, את לא חובה שזה הנה עולם חדש עכשיו אני נכנסת, אוקיי? עכשיו. עכשיו תסתכלי, עכשיו שאני שואל למה יש בניין, אני שואל אותך שאלה. נגיד עכשיו שאת עומדת בפתח של הבניין שלך, תמיד בפתח של הבניין, שאני שואל אותך, תגידי לי, הבניין הזה היה קיים אתמול? את אומרת, כן. עכשיו אני שואל אותך, הוא קיים היום? הוא קיים. עכשיו אני אומר לך, למה הוא קיים היום? מה זאת אומרת, הוא היה פה, למה שהוא לא קיים היום? היה קיים אתמול, היה קיים שלישון, נכון? עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם זה שהבניין היה קיים אתמול, האם זה מחייב אותו להיות קיים גם היום? לא. למה לא? כל יכול להיות. מה, שיהיה רעידת אדמה והוא יעלם? לא, לא. בואי נגיד שאין רעידת אדמה. תסתכל, את רואה, נגיד קיר נגיד? עכשיו זה מחייב, נגיד שלא יהיה רעידת אדמה, זה מחייב שיהיה פה קיר? אני, נגיד שהייתי קוסם, אוקיי? אתה יכול לעשות ככה ולא יהיה קיר, נכון? לעשות ככה ולא יהיה בניין, לעשות ככה ולא יהיה בניין. ובעיניים שלי לא יראו. לא, לא, נגיד שירו, עזבי, לא, נגיד שירו. מה שאני מנסה להגיד לך, זה שעכשיו יש פה קיר, כאילו את מבחינתך, אנחנו עכשיו נמצאים בקומה מסוימת, במקום מסוים, וזה ככה ממשיך. אבל כמה זמן אמור לקחת לאלוהים לשים אותי ואותך עכשיו בירח? שנייה. עכשיו, ואם הוא רוצה, הוא גם יכול לשים אותי ואותך בירח, ואנחנו גם לא נזכור שהיינו פה. נכון? כמה זמן לוקח, אה? כן, כן. יכול לשים אותי ואותך בירח, ולתת לנו זיכרון שאנחנו נמצאים שם כבר 30 שנה, נכון? ואת לא תדעי. כשאת נכנסת לחלום, את עכשיו בגעת, הבטוחה שאת כבר נמצאת פה, את לא אומרת, רגע, תקשיב, אני רק 5 דקות פה בחלום. את אומרת, לא, אני כבר נמצאת פה כבר הרבה זמן בחלום הזה. את אפילו לא יודעת שאת חדשה פה, את מבחינתך, מה שאת אומרת? אני כבר המון זמן נמצאת פה בעולם הזה, אבל זה לא נכון, את רק 5 דקות נמצאת פה. רק לפני שתי דקות התחלת את ה... הגעת למקום הזה, אבל פתוחה שזה כבר המשך, המשך. מה שאני בעצם בא להגיד, זה שיש פה עכשיו קיר, זה לא מחייב שבעוד רגע יהיה פה קיר. תסבירי לי את מה שאני. עכשיו, אם את תבין את זה באמת, את תחווי שזה כל רגע אחד חדש, ואז תשנה לך את החוויה. ואז יבואו מזה עוד הרבה חוויות נוספות. שמה שאני חווה עכשיו, זה לא מחייב שזה עוד רגע, הכל יכול להשתנות. את מבינה את זה באמת? בסך. את מבינה שבתוך שנייה יכולים כל החוקיות של העולם להשתנות? הכל, אני לא שולטת בכלום, אז אני... לא את, החוקיות של העולם. יש עכשיו חוקיות שאומרת שרצפה עומדת ולא נופלת למטה, נכון? דוגמה. עכשיו, אבל אלוהים יכול, המציאות יכולה להחליט, טוב, נמאס לי בבני אדם בכדור הארץ, בוא נשנה להם. בוא נעשה שמעכשיו הבטון נופל והמים עולים. זה אפשר, זה לא מורכב. זה לא הרבה מאמץ. מחליטים שמעכשיו האטומים של המים עושים ככה, והאטומים של הבטון עושים אחרת, נכון? זה מורכב כל כך. אה? אני אומרת, הכל יכול להיות, אני לא יכול לדעת. אני שואל שאלה, למה עכשיו הרצפה הזאת לא נופלת? למה עכשיו אנחנו פה ולא נופלים? אם עכשיו היינו על מים, היינו נופלים, נכון? אז למה זה לא נופל עכשיו? ככה אנחנו חווים את זה. לא, אני מבין, אבל כרגע אנחנו לא נופלים למטה, נכון? למה? מה, כי הבטון מחזיק אותנו, נגיד, הרצפה? שאת הולכת הבית, הנה, בואי את הנוגע. שאת הולכת הבית, את רואה רצפה, הנה, ברור לך מה זאת אומרת, אני לרצפה, זה ברור. מה, ברור שזה מה? שאני איפול, למה שאני איפול? למה שהתקרה תיפול עליי? זה הגיוני, כאילו הגיוני לי. אז תראה, אז ההגיון הזה הורג אותך. מה זאת אומרת הורג אותך? הוא גורם לך לחיות שכאילו בתחושה של זקנה. זה רגיל, זה ככה, זה קיים, וזה כל יום אותו אחד, וזה לא מעניין, זה לא. אני חושב שאני שואל, למה התקרה לא נופלת? למה הרצפה עומדת? למה התקרה לא נופלת? כי עשויה נגיד מבטון, דוגמה, אוקיי? עכשיו, אז מה אם היא עשויה מבטון? אבל למה היא לא נופלת? את חייבת להבין את זה, אל תצחקי. את רוצה לחוות אותה אחרת? אני שואל, את רוצה לחוות... האם את רוצה שבכל פעם שאת רואה תקרה מול הראש, את תחווי חוויה אחרת, או שאת רוצה לחוות שזה תקרה? את אמרת בהתחלה, אני רוצה לחוות... נכון? אז אני שואל, אני גם תקרה. את רוצה להמשיך לחוות שזה תקרה רגילה, או רוצה לחוות משהו חדש? אוקיי, משהו חדש. אז בואי תלכי איתי, אל תת זה. התקרה, למה עכשיו התקרה למעלה? למה היא לא נופלת למטה? רגע, אם עכשיו אני אזרוק כדור הוא ייפול, נכון? למה התקרה לא נופלת?
כי היא מחוברת לזה, לקיר נגיד, בסדר? אוקיי. בסדר, ככה היא בנויה, אבל... לא, לא, אין, אין ככה זה. את חייבת להבין למה היא לא נופלת. כי עשויה מחומר אחר, נכון? נכון? זה הסיבה. אז אני שואל שאלה, אז מה אם היא עשויה מחומר אחר? מה, מי החליט שהחומר הזה עכשיו יעמוד והחומר השני ייפול? אם עכשיו אני זרוק מים לתקרה, עצמי אותם לקיר, הם ייפלו, נכון? למה הבטון לא נופל? ככה מהנדסים בנו, אני יודעת, אין לא, לי... לא, לא. קודם כל, אם את רוצה להתקדם לאיפשהו, אל תגלגלי אחרות על אחרים, אל תגידי מהנדסים בנו, את צריכה להבין. נגמר עידנה, אני לא יודעת, זה הם יודעים, אני לא מדענית. התחילי להפעיל קצת, זה לא מורכב כל כך, להפעיל את הקודקוד, למה התקרה הזאת לא נופלת עליי? כי זה חומר אחר שהוא לא אמור ליפול, נכון? נכון? זה ההסבר. אבל למה הוא לא נופל? כי הוא מוצק. אבל למה הוא מוצק? מה גורם לחומר הזה להיות כרגע ככה? אני? ה? אני? לא יודע. אולי. אולי. אם היית מגלה שאת גורמת לזה, היית חובה אותו אחרת. לא, תראה, אני גורמת לזה, גורמת לזה. אבל שנייה, למה זה ככה? אני נגיד עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו הבניין שאת גרה בו, נגיד שהוא היה עשוי מחול. חול, אז היא באה בבוקר, באה רוח, אין בניין, נכון? עכשיו, אז למה הוא לא אף ברוח? כי עושים עם בטון, נכון? אז מה אם עושים עם בטון? אבל למה הוא לא אף ברוח? כי הבטון לא אף ברוח, אבל למה הבטון לא אף ברוח? יש חוקיות ב... למה? מה זה אומר? איזה חוקיות? למה זה ככה? לא הבנתי. אני עכשיו רואה מולי קיר, הוא לא נופל. אם זה עשוי ממים, זה נופל. למה? למה זה לא נופל? כי בטון לא נופל? אבל למה בטון לא נופל? זה לא קשור למהנדסים. אם בטון היה נופל, זה לא היה עוזר למהנדסים, נכון? אז הם עשו ניסיונות, עד שכאילו משהו שעומד. כן, ואז הם גילו שהבטון עומד. כן. אבל למה בטון עומד? למה כרגע זה עומד? למה כרגע זה לא נופל? זה מה שאני בוחרת לראות אולי. מה זה קשור? זה כרגע עומד? כן. למה כרגע זה עומד? ככה בנו אותו. לא, בסדר, אבל אם עכשיו יבנו פה קיר מחול, זה ייפול, נכון? נכון. אבל בנו מבטון זה לא נופל. למה מבטון זה לא נופל ומחול זה כן נופל? כל חומר עושה לי משהו אחר. אבל, אני מסכים איתך, אבל למה החומר הזה נופל, אך לא נופל, והחומר אחר נופל? למה זה ככה? כנראה שיש... זה קשור לתודעה אולי? שיש תודעה כזאת ותודעה כזאת? לא, לא יודע. אני לא רץ לשם, אז ראיתי מהתודעה. יש פה קיר. אם הוא עשוי ממים הוא נופל, אם הוא עשוי מחול הוא נופל אחרי יומיים, ואם הוא עשוי מבטון הוא נופל אחרי 300 שנה. למה זה ככה? מה הסיבה שהאטומים של החומר הזה שונים מהאטומים של החומר אחר? מה הסיבה? כי הם עשויים מאטומים אחרים. אז מה? מה זה אטומים? אנרגיה, נגיד, בסדר? המבנה של האטומים אחר. אז מה, אני מסכים איתך, אבל בסוף זה עשוי מאותו חומר, נכון? ובמה עשויים האטומים כולם? כל האטומים בסוף עשויים אותו דבר, נכון? נגיד שיש אטומים של בטון, ואטומים של מים, ואטומים של חול, בסדר? אבל האטומים עצמם, מה עשויים? אלקטרונים, זה עשויים מה? בסוף זה עשויים מאותו אנרגיה, נכון? נכון? כן. אז למה האנרגיה הזו, אם זה עשויים מאותו חומר, אז איך יכול להיות שהאטומים האלה נופלים, האטומים האלה לא נופלים? איך זה יכול להיות? כי כאן, האטומים מחוברים בצורה אחרת. האטומים בגלל החיבור שלהם? חיבור, אני לא יודעת בדיוק איך זה בנו. אם עכשיו אנחנו נחבר, לא, אם עכשיו אנחנו נחבר את המים בצורה אחרת, הם יעמדו? אז הם יהפכו למשהו אחר. החומר עצמו לא עומד. אז המים יהפכו למשהו אחר. אם תשנה אולי את את המבנה של החומר? אולי. אבל אני שואל שאלה, אם... מה גורם לחומר הזה לעמוד? למה הוא לא נופל? מי אחראי לחוקיות של העולם? את חיה בעולם של חוקיות, זה נקרא חוקי הטבע. Okay. יש פה טבע, הכל זה המשך של הקודם. אם יש קיר, אז הוא אמור להישאר פה, אלא אם כן יהיה חוק אחר שיבדל אותו. ואז כשאת חושבת ככה, אז את באמת כברות. למה באמת כברות? כי מבחינת איך כל רגע זה המשך של הקודם. Okay. אבל אני מנסה להסביר לך שזה לא ככה. אין חוקיות. את צריכה להגיע לזה. יש חוקיות? מה החוקיות? אני רואה שיש חוקיות. מה זה חוקיות? שהאבן תעמוד. אני אתן לך דוגמה. אני רוצה לתת לך דוגמה. נגיד שאני אזרוק קובייה. כן. שיש בה שישה מספרים. יכול לצאת כל אחד מהם, נכון? כן.
עכשיו אם אני אזרוק, את אמורה להבין בזה קצת, עכשיו אם אני אזרוק קוביה, מבחינה הסתברותית יכול לצאת לי או אחד או, או מאחד עד שש. עכשיו, אם אני אזרוק קוביה ומאה פעם יצא לי רצוף אחד, האם זה אומר שיש חוקיות כזאת? או שזה במקרה יצא אחד? במקרה. זה לא זה שיצא לך, יכול להיות שבתוך 100 מיליון פעמים, אם עכשיו נזרוק את הקוביה 100 מיליון פעמים, אז יכול להיות שבתוך 100 יצא רצוף 100 פעמים אחד. אבל האם זה הופך את זה לחוקיות? עכשיו נגיד שמישהו בא מהצד, הוא אומר, הנה אחד, אחד. יש חוקיות שיוצא אחד? לא אין חוקיות שיוצא אחד. כרגע ראית שזה תמיד אחד, אבל אין חוקיות כזאת, זה תמיד יכול להיות בשש צורות, נכון? עכשיו, את או בני אדם רגילים שבאלף שנה האחרונות, בעשרת אלפים שנה האחרונות, במיליון שנה האחרונות, תמיד קיר עומד בכדור הארץ. זאת אומרת, יש חוקיות. על מי הביא את החוקיות הזאת? יש פה מלא מקומות, מלא זה. לפני 100 מיליון שנה, קירות נפלו. דוגמה. עכשיו, אם אתה סלה, גלקסיה שמה, שמאלה, הקירות נופלים. עכשיו, את בטוחה שיש חוקיות, אבל אין חוקיות. למה את חושבת שיש חוקיות? כי את רגילה לראות שזה ככה. כל פעם שאני מדליקה את הנייר, את האש, שורף את הנייר. יש חוקיות שנייר נשרף על ידי האש. אבל אם החוקיות הזאת באמת קיימת? מה את חושבת? מה זה חוקיות? איך הגעת למסקנה שיש חוקיות? תראי, אני אשאל אותך שאלה, למה יש בניין? כשאת נכנסת לבניין, למה יש בניין? את אומרת, מה זאת אומרת? היה פה אתמול, היה פה שלשום, למה שלא היה בבניין? יש אבל עולם שמאל, אם תסיעי קצת בגלקסיה, יש שם שבונים בניין, אחרי יום הוא מתייד. אותו חומרים, אותו דבר, הוא נעלם. ויש יש מקום אחר שבו חשעה, ויש מקום אחר שבו לוקחים נייר, זורקים, זורקים ככה, פתאום נוצר בניין. ושלך זה לא אותו דבר. עכשיו אני שואל, למה שלך זה ככה ולא אחרת? כי נמצאת בעולם הזה, וזה מה שאני בחושים רואה, עד עכשיו זה מה שאני רואה. לא, ברור שבחושים את רואה את הבניין. השאלה היא זה למה הוא עומד שם? למה תקרה לו נופלת? הרעיון, מה שאני מנסה להגיד, שבמציאות יש אין סוף אפשרויות. והאין סוף אפשרויות האלה קיימות כל הזמן. מה זאת אומרת? בכל רגע ורגע יש אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות. נכון? אז מה, עכשיו, מה זה אומר, המשפט הזה? זה אומר שזה, שיש פה קיר, ברגע הבא, יש אין סוף אפשרויות מה יכול להיות פה. עכשיו, זה שאת רגילה שתמיד שיש קיר, יש אחר כך עוד פעם קיר, זה לא אומר כלום. זה שאת רגילה, שכשיש קיר, אחר כך יש עוד פעם קיר, זה לא אומר כלום. מבחינת האמת, יש אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות לי ולך פה עוד שנייה. אנחנו יכולים פתאום להפך למפלצות, יכולים פתאום להיעלם. יכולים פתאום להיקבר, לא יודע, יכולים מלא דברים, יכולים פתאום לעבור לעולם אחר. כמו עולם של חלום. כמו עולם של חלום, נכון, שאתה בשנייה אחת, אתה במקום אחר, בסיטואציה אחרת, פתאום השתנה לך, הכל השתנה, ברגע אחד. הכל נוצר עכשיו. עכשיו אני שואל, אם את מבינה שבכל רגע יש אין סוף אפשרויות, זה אומר שהרגע הזה הוא לא המשך של הרגע הקודם. מה הכוונה? זה נקרא להיות צעירה. זה נקרא להבין שזה חדש. אם את חושבת שיש בעולם שלנו רק אפשרות אחת, שקיר צריך לעמוד, ושאש צריכה לשרוף, ושמים צריכים, שאת פתחת את הברז, ומים צריכים לזרום למטה. אם ככה את חושבת, זה חשיבה מאוד קטנה, אז את רגילה שמים זורמים למטה, אז את רואה, הנה מים זורמים למטה, אז מה יש פה? זה אין פה שום התחדשות. אבל אם את אומרת, רגע, זה שמים זורמים למטה, זה רק אופציה. יש עוד אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות. יכולה לפתוח את הברז, זה פתאום בדיוק עכשיו אלוהים החליט שמעכשיו מים לא זורמים יותר. שיצא יין. שיצא יין, שבדיוק שמים, שכשמערבבים מים עם ברזל יוצא יין. זה לא מורכב. זה את לא רגילה לזה, כי זה לא קורה הדברים האלה. אבל בעיקרון, זה בככה זה יכול לקרות. כאילו, הכל יכול לקרות. פתאום יכולה לפתוח את הברז, יצלח משם בן אדם. פתאום. ואם זה יתחיל לקרות, המדענים יביאו הסבר למה זה קרה. אין חוקיות פה, איזה חוקיות? אז למה זה יוצא רק מים? כי עכשיו משהו גורם לזה להיות מים ולא יין. לא בגלל ששמו קודם מים.
את נגיד מבשלת, אוקיי? ואת פותחת את הסיר, את אומרת, ואת רואה שמה אוף, נגיד, את אומרת, למה יש פה אוף? כי קודם שמתי פה אוף. אבל זה לא נכון. את יכולה לשים אוף ושיצא משהו אחר. עכשיו, זה נראה לך אולי בדיוני, אבל זה באמת ככה, כי יש אין סוף אפשרויות כל רגע. זה שבכל פעם את רואה את אותו אוף, זה לא אומר שזה חייב להיות אוף. זה נקרא לא להיות זקן. אל תחשבי שזה המשך של הקודם. כן. עכשיו, אם תתבונני בזה, ותביני את זה, את תחווי את זה. אז קודם כל, את בכל רגע תראי אחד חדש. מה את מבינה? מה הבנת עד כאן? אגב, זה דורש מאמץ שכלי. את רוצה חוויה חדשה? כן. את צריכה הבנה חדשה. לא, זה מאמץ שכלי בהתחלה. זה כמו, את הרי יש לך מקצוע. את יודעת כמה אנשים מנסים להגיע לזה ולא מצליחים, כמה מאמץ שכלי זה דורש. אבל את עושה את זה בשנייה, נכון? כי את, כן. כאילו, את לא באמת מתאמצת לפתור. את כבר כאילו, את כבר בשביל... אבל כמה התאמצת בהתחלה? המון, נכון? פעם אחת תתאמצי, תביני, זה יהיה שלך. זהו, את לא צריכה יותר להתאמץ. פעם אחת תביני, למה יש פה בניין? הרי יכול בכל רגע להיות אין סוף אפשרויות. למה יש פה עכשיו בניין? אז איך מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? מה זה אומר מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? זה אומר שזה היה לפני שנייה היה כלום, ועכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר. אז אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת. מבינה? את הכל משום דבר. אני יכולה כאן לראות אותם לא להיות. לא, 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 באופן חלקי, אני לא חושב שאת מבינה הכל. באופן חלקי מה הבנת? שאני כאילו מקובעת בראייה שלי, אני חושבת שהכל... מה שאני רואה... בחוויה שלך, לא, אתה צריך לדייק פה. את לא מקובעת בראייה, אני לא אומר לך תראי פה משהו אחר. בחוויה. אבל תביני, ההבנה שלך היא מצומצמת. את חושבת שאם כל פעם שפותחים ברז מים יוצא מים, זאת אומרת שאם אני אפתח יצא מים. איך... על סמך, מה החלטת את זה? זה נקרא שקר. תביני, שאני אומר לא לשקר זה שקר, להגיד. יש פה עכשיו מים, כי תמיד יש פה מים, זה שקר. כי זה לא נכון, אז מים תמיד יש פה מים? זה מחייב שיהיה פה מים גם עכשיו? לא. זה נקרא לשקר. אם אתה משקר, אם אתה רואה בניין, ואתה אומר, יש פה בניין, כי אתמול היה פה בניין, או שאתה מספיק טיפש, אתה אפילו לא שואל למה יש פה בניין. אז אתה אומר, אין, ברור, זה מאתמול. אתה כל כך טיפש, אתה חושב, אין פה שאלה, זה מאתמול. אז אתה משקר, אז אתה מת. אתה חי בעולם של מת. אבל אם אתה אומר, רגע, אבל אז מה היה פה אתמול בניין? אבל יש אין סוף אפשרויות. עכשיו, יש את הנושא... עכשיו, זה עניין של התבוננות. יש את הסיפור של המדענים עם הסופר פוזיציה שלהם. מכירת את זה, דיברנו על זה פעם. שהכל נמצא באין סוף מקומות, ובכל פעם שאת מסתכלת זה במקום אחד. אני לא רוצה לסמוך עליהם, כי אני, מה שאני אומר, זה אפשר להבין את זה גם בלעדיהם. אבל אני אומר לה בשביל ההמחשה. וכמו שתחשבי, נגיד שעכשיו, אם נגיד תסתכלי אחורה, תראי משהו, אבל תחשבי שלפני שהסתכלת לשם, היה שם הכל. היה שם ספארי שלם, ואיך שהסתכלת, נהיה שם משהו. אבל אתה צריך דמיון בשביל זה, לא? אבל אם, לא. כן, צריך קצת דמיון. כאילו, צריכה לדמיין, לא, אבל השאלה מה האמת? זה לא מורכב לך, זה מורכב, את מבינה את זה, רק לא, את רק לא חובה את זה ביום יום. נכון? לא חובה, אני מבינה את זה. אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, מה? זה כמו הפואנטים שדיברת. אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, כאילו זה לא דמיון בדיוני. אני אתן לך דוגמה יפה, אוקיי? יש נגיד סרט שנקרא צעצוע של סיפור. Toys Story. מה זה בסרט שם? זה סרט שכאילו מראה לך שהצעצועים... ברגע שהילד יוצא מהחדר, פתאום הצעצועים מתחילים לחיות, מדברים ביניהם, עושים דברים, פעולות וזה, ואיך שהילד חוזר לחדר, הם פתאום חוזרים, הנה רק צעצוע. יש עוד משהו יפה, סתם שאני רואה נגיד, זה נקרא showing the sheep. מה זה showing the sheep? משהו על כבשים. שהם כאילו יש להם עולם שלם, והם שומעות מוזיקה, ועושות ספורט והכל וזה, אבל איך שהבעל הבית שלהם בא, הם ישר הופכות להיות כבשים. מה שאני בא להגיד, שהעולם הוא מת רק בחוויה שלך. כן. אבל יש פה אין סוף דברים.
עכשיו, אם את רוצה להישאר בקיבעון הקטן, אז את נשארת שם. אבל אם את אומרת, לא, אני רוצה להביא... עכשיו, את אומרת, איך אני אתחבר? את שואלת, איך אני יכולה להתחבר לחוויה שזה בכל רגע אחד חדש? על ידי שאת אומרת, אני חייבת להבין מה האמת. עכשיו, עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. זה אמת מאוד גדולה, בסדר? אבל יש אמיתות יותר קטנות. בכל דבר...